התקופה שלנו מולידה הרבה פחדים, חששות, חרדות, עצבויות ודיכאונות, מה הולך להיות, מה יקרה. צריך לדעת, האדם היהודי מחובר כל הזמן עם הקדוש ברוך הוא, מחובר עם אור אין סוף. על ידי שאנחנו מגלים את החיבור הזה, החיבור הוא קיים, רק השאלה אם הוא נסתר או נגלה לנו. ברגע שאנחנו מגלים את החיבור עם הקדוש ברוך הוא, לאדם היהודי יש כוח להתמודד בגבורה אינסופית עם כל המשברים, עם כל הבעיות, עם כל המצוקות שיש בהם. המצב הרגשי שאנחנו מרגישים חרדות, פחדים, עצבויות, דיכאונות וכן הלאה, כל זה זה נובע לא בגלל המאורעות, אלא בגלל חוסר הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו זה זמן שמאוד מסוגל, מאוד טוב, לחדש את הקשר. יש זוג שנפרדו לכמה זמן, דווקא מהפירוד הם גילו כמה הם אוהבים אחד את השני. חזרו, יצרו קשר. אנחנו צריכים ליצור קשר חדש עם הקדוש ברוך הוא, והצדיקים אומרים שעד רבה, עכשיו זה הזמן הכי מסוגל. אדם רק מתעורר, לוקח את התהילים, מדליק נרות לצדיקים, הולך לקברות צדיקים, מתבודד, מדבר עם הקדוש ברוך הוא. כל זה, זה הכלים והדרכים שלנו ליצור קשר עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, אנחנו בתקופה גורלית מאוד, רוחנית מאוד, עוצמתית מאוד. איך שאנחנו, לאן שאנחנו נתחבר, משם אנחנו מקבלים את החיות. אם אדם מתחבר היום כל היום, רק עם החדשות ועם הטבע ועם כל הפרשנים למיניהם, הוא מתחבר עם עולם של חרדות. אבל אם אדם מתחבר עם עולם האמונה, מתחבר עם התורה, עם תפילה, התבודדות, חשבון נפש עם הצדיקים האמיתיים, הוא מגלה שבעצם עכשיו מתגלה האמונה והאור הכי גדול. יהיה רצון שנזכה לזה. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.